יומן האשליות, אלם חן. כך קוראים לו, אלם חן. בוקר טוב, מה העניינים, מה קורה? שלום, שלום. בסדר. יש לנו גם אנשים שיעשו יחד איתנו את האשליה הזאת בזום, ויש לנו מיכל שהיא אשליה בפני עצמה. מדהים, טוב. אז בואו נתחיל, בואו נעשה את זה ככה קטע מאוד מאוד מעניין. לפני שאנחנו נתחיל את הקטע, אנחנו צריכים לעשות פה איזה סינכרון עם החבר'ה שלנו בבית. אז תסתכלו בבקשה רגע עליי כאן במצלמה. אני סופר עד שלוש, ואתם עוצמים עיניים, בסדר? אחד, שתיים, שלוש, לעצום עיניים. אם מישהו נרדם בבית זה לא קשור אליי, בסדר? סליחה. יפה, לפתוח עיניים, ובואו נתחיל. אז אנחנו הולכים לצאת לטיול דמיוני. זה בעצם כל הסיפור שלנו, חופשה דמיונית ברחבי העולם, ברחבי הארץ. אברי, בואו תעמוד בבקשה כאן. כאן? יפה, כן. אז תצביע לי בבקשה רגע על מישהו. על יצחק, ממירתה ויצחק. היי יצחק, מה העניינים? יצחק, לפתוח לנו את המיקרופון של יצחק בבקשה. אהלן יצחק, בדיוק היום דיברנו על זה שאנחנו אף פעם לא שומעים אותך. הנה אתה, אהלן, בוקר טוב. יצחק, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר. הכל בסדר? אתה ימני או שמאלי, יצחק? מה? אתה ימני או שמאלי? אני שמאלי. תרים את יד שמאל למעלה בבקשה. גבוה, גבוה, לא להוריד. אני מחפש מישהו שמוכן להתנדב רגע. או יצחק, אתה הראשון שהצבעת, אז אתה תעזור לי. זה בדיחה של הביוקר. יצחק, תקשיב. אנחנו הולכים לצאת לחופשה דמיונית ברחבי העולם. אתה יכול לבחור איזה מקום בעולם שאתה רוצה, איזה מדינה שבא לך. תסתכל עליי, אני משדר לך איזה משהו. יש לך מדינה, תגיד את המדינה הראשונה שעלתה לך לראש. ארגנטינה. ארגנטינה. וואו. ארגנטינה. את ניחצת ארגנטינאית, דרך אגב. אם אני לא אמרתי לך. יפה מאוד, תצביע לנו רגע לעוד מישהו בינתיים, אברי. זה. מי זה? עם התופים. אהלן, דיוויד, מה העניינים? דיוויד, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. תקשיב, דיוויד, אנחנו הולכים עכשיו לטוס לארגנטינה לחופשה. אנחנו הולכים לנסוע לשם, ברחבי ארגנטינה, בונוס איירס, לא משנה איפה, לטיול ברכב. אתה יכול לבחור איזה סוג של מכונית שאתה רוצה. מיצובישי, סובארו, מיצובישי. לך על בוגאטי, פחות מבוגאטי. איזה רכב שאתה רוצה. פחות מבוגאטי, אתה לא... אסטון מרטין. אסטון מרטין. אסטון מרטין. אתה סגור על זה? מי לא סגור על אסטון מרטין? אני יודע. לא, מזל שלא שאלת אותי איזה מכונית, כי אני לא... אדומה. לבנה. כיף. אוקיי. טוב, אז יש לנו פה אסטון מרטין. יפה מאוד, אז יש לנו פה. עכשיו נפנה למין הנה, רותי, מעניינים, רותי? רותי, מה שלומך? בוקר טוב. את נראית לי ככה בן אדם עם סטייל, אני רואה שככה התלבשת מאוד יפה ונראית ככה ממש מרשימה. את בטח מבינה טוב בצבעים, אז תגידי לנו בבקשה, איזה צבע את רוצה שאסטון מרטין שלנו תהיה? אוי. צהוב. צהוב, ברור. הרגע שאני שידרתי לך צהוב עם החולצה שלי? לא, זה צבע שאני הכי אוהבת. יאללה. היא לא אוהב צהוב. יש לנו... יפה, יש לנו פה צהוב. אברי, יאללה, עוד איזה מישהו. לא, אתה יודע מה, אין לו, יש לנו כבר את מיכל, אז מיכל פה איתנו. תקשיבי, מיכל. אתה הולך להעלים אותי? לא, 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 לא. אני לא ברמות האלה, יש לי קצת דברים אחרים. תקשיבי, לטיול הזה אנחנו הולכים להקציב כסף מסוים, סכום לבזבוזים. אוקיי. כמה כסף אנחנו הולכים להקציב לבזבוזים בטיול הזה, אבל זה טיול שלה ביוקר, אז תשקיע לנו ככה בכסף. טיול ראשון שלנו. 50,000 דולר. 50,000 דולר. 50,000 דולר. ליום. ליום. לא, לא, לכל החופשה, כל החופשה. בסדר, לכל החופשה. 56. 56, יאללה. מצטמצם הפעם. 56,000 דולר. אוקיי. ותן לנו ככה עוד מישהו אחרון. היי, אורלי, מה העניינים? היי, בסדר. אורלי, בוקר טוב, מה נשמע? אוי, זה ממש יפה לך מה שאברי עשה, זה ממש מדהים. תקשיבי, אורלי, אנחנו עכשיו הולכים לנסוע עם הרכב לחופשה שלנו בארגנטינה. מה משך זמן הטיול שיהיה? אני אתן לך רמז, מעל 4 ימים. יש לנו 50,000 לירות. שבוע, יפה. 7 ימים, והבנות פה למעלה ליאן, גם להגיד לנו בבקשה שמה ימים. מהר, מהר. כמה ימים אנחנו נטייל? שבוע. שבוע. שבוע, אוקיי. לא אומרים שבוע. שבעה ימים. מצוין, טוב, אז אנחנו רגע צריכים שאתה, אתה כותב ביד ימין או ביד שמאל עברי? ימין. יד ימין, אז תקשיב, תצביע לנו רגע משהו אחרון פה מהחבר'ה. סגי, עוד לא היה לנו? אוקיי, סגי, עשה לנו פה איזה משהו. סגי, תקשיב,
יש לנו פה איזה משהו שאברי צריך רגע להראות לנו. תקריא לנו בבקשה את הדברים שכתוב לנו. תנועתו של ארגנטינה, רכב מסוג אסטון מרטין, בצבע צהוב, סכום בזבוזים $50,000, שבוע זמן. שבוע, אוקיי, יפה, אנחנו רגע נשים את זה. כאן עכשיו תראה איזה ארנק שלי. כן. יש לנו פה כרטיסי אשראי שהם לא בתוקף, אבל זה בסדר. ופה יש לנו מעטפה, אנחנו רגע נשים את זה כאן. פה יש לנו ככה לכיוון האור, איזה פתק קטן כזה. תוציא בבקשה את הפתק, ותקריא לכולם לאט וברור מה כתוב לנו במכתב. לפתוח את זה עד הסוף, למעלה, למעלה. אוקיי, הם ירצו לטוס לארגנטינה. אוקיי, עד הסוף. אני אלם חן, מרגיש כי מספר אורחים מהזום בתוכנית עולם הבוקר ירצו לצאת לחופשה דמיונית, וכל אורח יבחר במשהו אחר. הם ירצו לטוס לארגנטינה, סוג הרכב שיבחרו יהיה מסוג אסטון מרטין, וצבעו יהיה צהוב. למשך כל התקופה הם יקציבו בדיוק $56,000, והחופשה תסתיים לאחר... תגיד להם. 5 ימים. רגע, רגע, כמה ימים הוא אמר שם? שבוע. תראה, ישראלים מאוד שמחים שלא הולך לאמן, קוראים לזה שמחה לעד, אבל אתה תעזור לי פה, כי אני חושב כמה צעדים קדימה. לול בית, עם המזל שלנו ביום האחרון הרשויות הודיעו על סגר כללי ליומיים. וואו, זה באמת לא נורמלי. מדהים, אתה מדהים. וואו. איזה יופי. אני בהם. תודה רבה שהצטרפתם אלינו לשעשוע הזה, תודה רבה.